סלין דיון, כן, ככה היא שרה במופע הפתיחה שלה בלאס וגאס, חנניה יודע כי חנניה היה. ואנחנו אומרים שלום במעבר חד. אנחנו אומרים שלום לטלי לוי, כותבת ספר חדש שקוראים לו להקדים רפואה למכה, טיפול הומאופתי במצבי עזרה ראשונה. שלום טלי לוי. שלום בילי, מה שלומך? גילי, בגימל. גילי, אוקיי. אהלן, שלומי מצוין. ספרי קצת על הספר ואחר כך אנחנו נגיע גם אלייך, איך התגלגלת לזה, אבל מה ייחודו של ספרך החדש? הספר להקדים רפואה למכה הוא מבחינתי איזשהו אוצר, באמת אוצר אמיתי ככה, כי הוא חושף את הקורא הביתי לנפלאות ההומאופתיה, דווקא במצבים של עזרה ראשונה. מצבים של חבלות, כוויות, שברים, כל דבר פרקטי בעצם שאנחנו יכולים להיפגש איתו ביום יום, אז ההכנות ההומאופתיות יכולות להביא את הבן אדם בעצם לריפוי מאוד מאוד מהיר ברמה של דקות, ממש עד שעות בודדות. ואם מדובר על מקרים קשים יותר, אז אפילו הן יכולות להפחית את הנזק, נגיד משמעותית, אפילו אם אני בדרך לבית חולים, כן. או מרכז רפואי. למשל, יש שם נושאים של חבלות, למשל, מה עושים במקרה שמישהו נחבל או נפצע. בואי ניתן דוגמה באמת. ילד נפל מהמיטת קומותיים בבית. מצוין, או נפל מהמגלשה הגבוהה בגן שעשועים. מעולה הדוגמה. כן, קיבל בומבה מאוד גדולה, המקום מתנפח. אם הוא ייקח רמדי הומאופתית, רמדי הכוונה להכנה הומאופתית, ברמה של דקות, באמת, לפעמים בודדות, הנפיחות תרד. כן. אם היה שטף דם הוא יספג, והילד יחזור לעצמו מהר מאוד. איך אנחנו משיגים את הדברים האלה שאת מייעצת לנו בספר? רמדי כזה או אחר? איך? קודם כל, הספר כתוב בצורה מאוד מאוד פשוטה. לציבור הביתי, דווקא לזה שלא מבין הומאופתיה. ובסוף הספר גם יש טבלה מאוד מאוד ברורה בזמן אמת איך להיכנס ולתת אינדיקציה ככה לכל רמדי ולכל מצב שאני נמצא בו. ויש רשימה מאוד ברורה של בתי מרקחת, ששם בעצם אני יכולה לראות לפי סיווג אזורים, לאיזה בית מרקחת לגשת, אני לא צריכה מרשם רפואי. לא כדאי לי מראש כבר שיהיה לי בבית, זאת אומרת, יש לי את הספר, נאמר, ולכולנו הרי הילדים נופלים לצערנו ונחבלים, או בגן הילדים, ולא רק הילדים, גם למבוגרים, והרעלת מזון וכו'. אז לא שווה באמת לרכוש את הספר, וכבר מבעוד מועד להצטייד בדברים שאת ממליצה עליהם הומאופתיים? זאת בדיוק המטרה שלי בספר, שאנשים יקנו אותו ויקראו אותו, זאת אומרת, בזמן הרגוע שלהם, יבינו את התפיסה של ההומאופתיה. אני מסבירה שם גם על ההומאופתיה במצב הכללי, גם במצב אקוטי, יקראו על הרמדיז השונות במצבים שונים, ויוכלו כבר לרכוש לעצמם 3, 4, 5 הכנות הומאופתיות שיהיו בבית. כן. הכי טוב לא להשתמש, אבל כשצריך, אז אני לא אתחיל לרוץ עכשיו לבית מרקחת ולקנות בזמן לחץ. אז יש לי את זה בבית. הספר הוא גם בגודל כזה, שאפשר לקחת אותו בין אם בבית, בין אם טיול, בחול, בארץ. אנחנו לפני פסח, אנשים עושים קביעות, זאת אומרת, אנשים עושים מנגל, יכולים לחטוף קביעה. אנשים בכלל מטיילים בפסח. אנשים מטיילים, חתכים, שפשופים, אכלתי משהו מקולקל, כמו שהזכרת, הרעלת מזון, מכת שמש. כל הדברים האלה יש להם פתרון מאוד מאוד ברור ומהיר בספר. שההומאופתיה, עכשיו תנמקי, כי ההומאופתיה נותנת פתרון בלי תופעות לוואי ובלי שימושים עם כימיקלים? כל ההכנות ההומאופתיות הן בעצם מדוללות ומנוערות בכזאת רמה שכבר לא נשאר שם שום חומר, שום מולקולה אחת. אוקיי. ולכן בעצם אין שם שום חומר כימי, אין תופעות לוואי כמובן בהומאופתיה. שזה חשוב. חשוב מאוד. אני יכולה לטפל בהומאופתיה מתינוקות ונשים בהיריון. את באמת מטפלת בהם, נכון? את הומאופתית במקצועך, הומאופתית. בוודאי, יש לי קליניקה, אני מטפלת, אפשר להיכנס לאתר לקרוא הרבה דוגמאות וסיפורים של אנשים שנעזרו. את מטפלת גם בתינוקות? גם בתינוקות. הכי צעירה, ברוך השם, הייתה בת שבוע. וואו. כן. וואו, זה יוצא דופן. 93, ככה שבאמת אפשר... משבוע 93, זה ריינג' יפה. בגיל, כן. כן, ברור שבגיל. כן. וואו, זה מדהים. עכשיו בואי נספר קצת עלייך. את בכלל דתייה?
נכון, נכון? נכון. היום, זה אומר חוזרת בתשובה? חזרנו בתשובה לפני כמה שנים, כן. וואו, אז זה מעניין נורא, כי העיסוק שאת עוסקת בו, תתקני אותי אם אני טועה, במגזר הדתי, הוא עדיין פחות קונבנציונלי מאשר במגזר הלא דתי, או שאני טועה לגמרי. לא, אני חושבת שדווקא ההפך. ההפך הוא הנכון? כן, למרות שאני מטפלת בכולם, בני אדם באשר הם, חילונים, כיפה סרוגה, חרדים, כולם, אבל אני חושבת שבציבור הדתי דווקא יש יותר מודעות לתפיסה של ההומואפתיה. איך את מסבירה את זה? פחות מחפשים להשתמש באנטיביוטיקה לאורך זמן, ובתרופות ככה באמת חוזרות שוב ושוב, למרות שזה באמת, אני לא יכולה להגיד שזה באמת ציבור מסוים. אני באמת רואה את זה אצל כולם. אבל את כן שומעת קולות חזקים יותר של שיתוף או הבנה מצד הציבור הדתי, זה מעניין. כן, למרות שגם דווקא גם אצל הציבור הדתי, כשאני מסבירה את התפיסה ההומואפתית, גם להם קשה להבין את זה, אבל זה דווקא יותר מעניין, כי הם היו צריכים ככה יותר דווקא להבין. התפיסה היא הרבה יותר רמה אנרגטית, יותר רמה רוחנית. אוקיי, כן, מה שנקרא מדרגות, נכון? אם אני ברמה רוחנית או במדרגה רוחנית, אז זה גם מתחבר לזה, נכון? כן, לאו דווקא, אבל ברמה הומואפתית. ההבנה בהומואפתיה שכל חומר בעצם ביקום, בין אם מדובר על מינרל, צמח, בעל חיים, כל דבר יכול להפוך ולהיות תחנה הומואפתית. כן. ברגע שהוא בעצם מדולל ומנוער ברמות של מיליונים. אז בעצם מה שנשארת בו זה איזושהי האנרגיה המרפאה, הכוח המרפא, והעיקרון הכי בסיסי בהומואפתיה הוא בעצם דומה בדומה מרפא. זאת אומרת שאם בן אדם יגיע עם תלונת סימפטומים מסוימת או מחלה מסוימת, כן. וברמה הומואפתית, אותו חומר יודע להציג את אותה תמונת סימפטומים, כן. כשהוא מדולל ומנוער כמובן, לא ברמה החומרית שלו, הוא ירפא את אותו בן אדם. מדהים. כן. זאת אומרת, בעצם החומר שמרפא הוא החומר שממנו אני סובלת. זאת אומרת, אני נגיד סובלת, לא יודעת ממה, אז מה שיציל אותי... נגיד שאדם מגיע עם מיגרנות, בדיוק. או בחילות, או אוקיי. כאבי ראש, כן. או פחדים או חרדות, או קשב וריכוז, כל דבר. כן. אז צריך לשמוע בעצם איך התלונה שלו באה לידי ביטוי, כי ההסתכלות בהומואפתיה היא תמיד תהיה אינדיבידואלית. אין לתת רטלין לדוגמה, או לתת אקמול לכאב ראש, ולא ההסתכלות. כבר אני אוהבת אותך, כן. אני שמחה. ולשמוע באמת איך למשל הכאב ראש שלו מופיע. הכאב ראש שלו לא יהיה כמו הכאב ראש שלי. נכון. הכאב ראש שלו שהתחיל לפני 3 שנים, ואצל בן אדם אחר התחיל לפני 10 שנים, לא יישב גם כן על אותו מקום. אז צריך לשמוע את כל הסיפור, את כל התמונה המלאה. ורק על ידי כך בסוף מתאימים את אותה הכנה הומואפתית, שהיא בעצם תיגע בשורש הדברים, במקום הכי עמוק של הבן אדם, מאיפה הדברים התחילו. את אומרת פה משהו מאוד מעניין, ולצערי אין לי עוד הרבה זמן איתך, אז יכול להיות שבתוכנית נוספת נעלה אותך לשידור עם יופי, כי אני כן רוצה, בעצם את התחלת לגעת בנקודה מאוד מעניינת, ואת באה ואת אומרת, מעבר לחומר המדולל שהוא נותן מרפא, אנחנו עובדים גם על חלק הרגשי, וזה בעצם הסיפור הפרטי שלך. את הגעת מהמקום הזה שהבנת שצריך לטפל לא רק במחלה, אלא גם בבפנוך או בביטוי הרגשי. נכון, שם ההומואפתיה באמת פונה, נכון. נכון? מהסיפור האישי שלך שהוא... כן, כן. אמי נפטרה כשהייתי בת 10, אחר שהיא חלתה בסרטן שד, ובתור ילדה בת 15 כבר אני הבנתי בעצם שהמחלה לא מופיעה יש מאין, ולא חשוב אם נקרא לזה בשם כזה או בשם אחר. אני מדברת גם על דברים יותר פשוטים, דלקות גרון, אוזניים, כאבי בטן, והרבה פעמים יש שורש. מספיק שילד מתלונן על כאבי בטן ובתשאול מסודר מתברר שיש חיכוכים בין ההורים בבית, או ההורים עומדים לפני גירושים, או יש שם איזשהו קנאה באח גדול יותר, או הולדת של ילד חדש במשפחה. אז הדברים האלה בעצם הם הטריגר לתמונה שעולה, והבעיות הפיזיות שלנו הם רק איזושהי מראה שהגוף שלנו מציג. מדהים. מדהים, מדהים, מדהים. טוב, יש לי עוד הרבה על מה לדבר איתך. אני מודה לך מאוד על השיחה הזו, ואני אשמח מאוד שנדבר שוב באחת התוכניות. אני מודה לך, אני מזמינה אותך לקרוא כמובן את הספר. בוודאי, איזו שאלה. אפשר פשוט להיכנס לאתר, לחפש טלי לוי, הומואפתיה קלאסית, אז אני מזמינה באמת את כולם להשתמש בהומואפתיה כמה שיותר, כי מופלא ונפלא, באמת.
טלי לוי, תודה רבה, היה לעונג לדבר איתך, ואנחנו שולחים את כל מי שמאזין לנו באמת לעשות ככה בגוגל, טלי לוי, הומאופתיה, וכנראה תמצאו הרבה פתרונות, גם לבפנוכו שלכם וגם לחולאים. בשמחה. תודה רבה. תודה, ערב טוב. ערב טוב, ביי. אנחנו ככה, וואו, הגענו עם אנרגיות נמוכות, אבל